היי, בשיעור הקודם למדתם כיצד לתרגל דיבור של מילים ומשפטים באנגלית באמצעות Speak to Go. בשיעור זה נלמד ונתרגל את מיומנויות השיחה והקשבה באנגלית. בחלק הליסנינג תצפו בסרטון וידאו קצר ולאחר מכן תשאלו מספר שאלות על הקטע שראיתם. לכל שאלה יוצגו שתי תשובות אפשריות, אחת נכונה ואחת לא נכונה. תוכלו לחזור ולהקשיב גם לשאלה וגם לתשובות לפני שתקליטו אותם. כרגיל, עם כפתור הפליי. על כל תשובה שתענו, תקבלו שני משובים. המשוב הראשון יהיה על איכות ההגייה שלכם, בדיוק כמו שהיה בתרגול המשפטים. והמשוב השני יתייחס האם עניתם נכון או לא לשאלה על הסרטון. במידה ותענו את התשובה הלא נכונה, היא תעלה מהמסך ותישאר רק התשובה הנכונה. שימו לב, על מנת לקבל את מלוא הנקודות על תרגיל ההקשבה, עליכם לומר את התשובה הנכונה. כעת נעבור לתרגול שיחה, conversation. את בן השיח ידמה עבורכם המחשב, והוא יפנה אליכם באמירה או שאלה, ואתם תדרשו להשיב תשובה. בכל תרגיל יעמדו לרשותכם מספר תשובות אפשריות. בתרגילי השיחה אין תשובה נכונה או לא נכונה, וניתן להשיב כל אחת מהתשובות. התשובות מהוות תבנית משפט לתשובה טיפוסית, ולכן מומלץ לתרגל ולומר את כל התשובות שהוצאו לכם. בשלב האחרון של תרגול מיומנות הדיבור, תתבקשו להשיב על שאלה בשפה חופשית, מבלי שהתשובות מופיעות על המסך. זאת הזדמנות נפלאה עבורכם לנסות וליישם את כל התבניות והמשפטים שתרגלתם קודם לכן. שימו לב שבעת ההקלטה בדיבור חופשי מופעל שעון עצר, המונע עבורכם את משך הזמן שדיברתם. זמן הדיבור חשוב מאוד לתלמידי כיתה י"ב, הניגשים לבגרות בדיבור בעל פה באנגלית, ונדרשים לדבר במשך דקה שלמה על פרויקט הסיום שלהם. לאחר מכן, ההקלטה בשפה חופשית תושמע לכם, אך לא יהיה עליה משוב מהמערכת. הקלטות אלו נשמרות בשרת של Speak to Go ועומדות לרשות המורה שלכם, אשר יוכל להאזין להקלטות אלו במועד מאוחר יותר ולתת לכם משוב על איכות הדיבור שלכם. זכרו, הדרך הטבעית לקליטת שפה החדשה היא על ידי דיבור והקשבה, ולדבר אנגלית כל אחד יכול. לכן, אם תרבו לתרגל בדיבור עם Speak to Go, האנגלית שלכם תתחזק וגם הביטחון שלכם לדבר באנגלית ישתפר במהירות. בהצלחה רבה!